כן, לא, מתקשרים כל רגע מישהו אחר, זה שום בית וכל מיני דברים. לא, אני פה בקצרין עושה כל מיני דברים, זה לא סתם, זה שום בית וכל מיני דברים שמתייעצים וזה. מה זה? איזה בקשה, מה? אז אני לא יודע, אז תזכיר לי... האמת אם אתה מקבל הנחה בארמונה, יש לכם הנחה בארמונה? לא, לא, לא. לא, תראי, אין הנחה בארמונה. אוקיי, נדבר ב... אוקיי, נדבר בסוף השיחה, ונתחיל עם הרעיון וזה נדבר אחר כך. אז... אוקיי, תכין את הכל. אני אפשר להתחיל? כן. אוקיי, שלום וברכה. באמת... זה מה שנקרא כלל אסור. מה שאני מסביר תמיד, שהרי כתוב, המקור של אלי ואלי דיבר לקים חיים, זה כתוב בעיקר אומרים איזה חז"ל על בית שמאי ובית הלל. ובאמת רב חיים מבריסק אומר שזה חידוש, וזה מה שחז"ל אמרו את זה, אי אפשר להגיד תמיד את הדבר הזה. אני לא שומע אותך טוב, אני עוד פעם לא שומע אותך טוב. כן, עכשיו תקור, כן. אתה יודע, זה טעות של אנשים. הרב מסאטמר לא יצא נגד הזרעה מלאכותית סתם, על הזרעה מלאכותית של בנק הזרע, לא על הזרעה מלאכותית של הבעל. הוא לא יצא נגד זה בכלל. הוא כותב בתשובה שגם על עצם הזרעה מלאכותית יש בעיה, שגם על זה לא ברור שמותר, אבל הוא לא יצא נגד זה. הוויכוח לא היה סתם על הזרעה מלאכותית, זה ויכוח גם של פוסקים. הוא יצא נגד הזרעה מלאכותית של בנק הזרע. שרמש... היה מאוד נגד זה, נגד מה שרבי שוורבק היה עושה, הרב מסאטמר היה מאוד מאוד נגד זה.
מה שכן... לחבר'ה של משאבי הבק? מה למשל? מה למשל? בסופו של דבר אין חוד החנית, אין אלה שיוצאים להפגנות במלחמת הקודש, פותרת הקודש. זה לא נכון. מה שהוא גיבה את נטוריקרט, זה היה בסיפור של רב עמרם בלוי, בראש שלו רב עמרם בלוי היה צודק, ואנשים גם מבינים ככה שרב עמרם בלוי היה צודק, ושאני לא רוצה, זה לא רוצה ללכלך, אבל זה לא היה סיבה מוצדקת שיצאו נגדו, כי זכותו להתחתן עם מי שהוא רוצה. על זה הרב מסתמא היה בעד נטורי קרתא, אבל לא בכל השטויות שלהם. לא, ו... הוא לא היה בעד, כי הוא היה נגד הפגנות של אחיל שבס, כי הוא אמר, מה זה משנה אם הוא נסע פה או שמה? והוא גם כן אמר, אתם רוצים מדינה יהודית. והוא היה נגד זה, אני לא צריך שיהיה מדינה יהודית. כי מבחינתו הבעיה של המדינה זה גם אם זה דתית והכל הזה לא בסדר. כי הוא יש לו בעיה עם משהו לשוויץ. בשביל זה הוא אמר, אתם רוצים... מה? נכון, הרב מסתמא אמר, כי מבחינתו היה כל העניין של המדינה, גם אם זה יהיה דתי והכל, בשבילו זה היה חתיכת חזיר. ובשבילו הוא אומר, אני לא יכול להכשיר את זה, זה כמו שאתה תדבר על החזיר שצריך לשחוט את זה. מבחינתו זה היה חתיך נס לנבי, חתיכת רפת. כן, כן. מזל שלא עשו אותו רבי, ממש מזל. הוא לא היה מתאים להנהגה בכלל, היה יהודי צדיק, באמת צדיק, אבל לא היה מתאים להנהגה. היה, אני לא רוצה להגיד משוגע לאותו דבר, בדברים האלה היה ממש בגדר קיצוני, השם ישמו, ולא עניין אותו לא הרבי מסתמא ולא אף אחד. אבל מה? הוא היה יהודי צדיק, באמת צדיק. צדיק בלתי... היה תלמיד חכם וירא שמיים גדול גדול, בלתי לשם לבדוי, וגם היה חכם. בדברים האלה אני לא מדבר, זה היה השיגעון שלו, אבל מעבר לזה היה באמת אדם חכם. היה ממש אדם צדיק, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, היה לו רק את השיגעון הזה. בדבר הזה היה לו את השריטה שלו. אבל מעבר לזה היה ממש יהודי צדיק, תלמיד חכם וחכם. אני הייתי פעם שאני הייתי רואה אותו באמריקה, הייתי ניגש לקבל ממנו ברכה. מתי שהייתי רואה אותו, ואומרים שהרים נצרה בזכרונו לברכה, אמר פעם במונסי שהיה גזירה במונסי, והוא משבר פק עם תיק את זה, בכוח התפילות שלו הוא עם תיק את זה. היה באמת יהודי צדיק. בעניין הזה זה משהו אחר. ואני אמרתי, אני פעם הייתי אצל איזה כתובת באמריקה, והוא היה בחוץ, וידעתי אחריי הוא ייכנס. ואני אמרתי לכתובת, אחרי שהתחלתי לצאת, אמרתי לו שעכשיו יהיה לך אורח, אורח. הוא שאל אותי, מי זה האורח? אמרתי לו, רב משה ורבק. מה, הוא פה? אני אזרוק אותו עכשיו מפה. אמרתי לו, אל תזרוק אותו, תבקש ברכה ממנו, הוא יהודי צדיק גדול. אז אומר, אם אתה אומר ככה, באמת, באמת אני אכבד אותו. הוא נכנס וזה. הוא באמת היה יהודי צדיק, אבל זה עניין של, אני רוצה להגיד, משוגע על אותו דבר. אני רוצה להגיד, יש לו זכות, היה לו זכות לדבר, אני אגיד לך למה.
בדרך כלל אנשים חסידי סאטמה למשל, כן? באיזה זכות הם מדברים על אנשים אחרים? הרי אתה הולך עם הרבי שלך, הוא הולך עם הרבי שלו, מה אתה רוצה ממנו? רב משה ברבק ודומפ, זה הרב דומפ בלונדון, אתה יודע מי זה, כן? הם, היה להם זכות לדבר, ואני אגיד לך למה. כי הם, זה לא היה בגלל חסידות של מישהו. ביררו את העניין ויצא להם ככה. אני אתן לך דוגמה למשל. סיפר לי מישהו שהיה יושב אצלו בסעודה שלישית. ואתה יודע, אצלו בבית הכנסת סעודה שלישית מדברים דברי תורה, חיזוק. אז מה מדברים שם? אתה מבין, שלוש שבועות, כן? זה הדיבור שם כל הזמן. אז הוא אמר איזה משהו, דבר קיצוני. ואיזה מישהו אמר לו, הרב, בויואל מוישה שמה ושמה זה לא נראה ככה. אז הוא אומר לו, אתה מאיים עליי? דיסטרשסט? זאת אומרת, הוא לא בא בכוח החסידות של הרבי. הוא בא, יצא לו ככה, יצא לו ככה. ואחד כזה, אני יכול להבין אותו שהוא צועק על מישהו אחר. כי הוא מבין שזה ההלכה. זה שהוא טועה, כי באמת כן אפשר להתווכח, אני לא נכנס בזה. אבל בגדול הוא לא בא מבחינת חסידות של מישהו. הוא בא כי יצא לו ככה, והוא מבין שאי אפשר להבין אחרת. בראש שלו הוא מבין שאי אפשר להבין אחרת. אחד כזה שצועק על מישהו אחר, אני יכול להבין. אבל אחד שבא בכוח כי הרבי אמר, אז מה אתה צועק על מישהו אחר? הרבי שלו אמר אחרת, מה אתה רוצה ממנו? אתה מבין מה אני אומר? כן. הוא הגיע בכלל, הוא הגיע עוד לפני כולם, כאילו הוא אומר מה הקצועי פה בארץ, אני יש לי מוטו בכלל, אני יכול לספר לקצועי פה בארץ. נכון. מה רציתי להגיד? עצם העניין שמשבר עשה, שמאוד יצאו נגדו, הדבר שהיה הולך לאיראנים, ואומר להם שהם לא מייצגים את עם ישראל, וכאילו באמת הציונים הם רוצחים ופושעים, והם לא מייצגים אותנו, יצאו נגדו, כן? אבל בוא נבין את הצד שלו גם כן. אמרו כאילו שהוא רוצח ומלשין ומוסר, זה לא בדיוק. בראש שלו, אנחנו ננסה להבין את הראש שלו, אני לא מצדיק אותו, אני אגיד למה הוא לא צדק, אבל אפשר להבין אותו. הוא אמר ככה, יש פה שנאה לעם ישראל, וזה מסוכן. בואו נמתיק את זה קצת, ונגיד להם שזה רק מדינת ישראל, ואז גם אם יעשו פיגועים, הם לא יעשו במאה שערים נגיד. בראש שלו הוא אומר, הרי הם במילא עושים פיגועים. לפחות במאה שערים הם לא יעשו. למען האמת, לא יצא ממנו, לא הרגו אנשים בשבילו, אבל למעשה זה אסור לעשות את זה. למה? כי אתה אסור לך להתערב. אתה כאילו אומר להם, כאילו אתה מגבה אותם. אתה אומר, אתם בסדר שאתם רוצחים והכל. הציונים זה הבעיה. לכן זה מה שהוא עשה, זה השם ישמו. אבל אפשר להבין אותו, מבחינתו הוא בא, מבחינתו הוא הבין שהוא מציל לפחות את, הוא מציל לפחות את החרדים. ובראש שלו הדברים אחרים הם מילא, הם עושים הם מילא. אני לא הבנתי כלום מה שאתה אומר, אני חושב שעוד הפעם אתה מדבר משהו פה לא בין. כן, עכשיו שומעים, כן, כן, תדבר ככה, כי אחרת לא שומעים. כן, אנחנו בדיוק עברנו עכשיו את התאריך של ג' ליאור. אוקיי. בשנה עשו את זה בג' ליאור. כן, כן. ובכל אופן, אני שמע, קראתי ספרים פה ושם, היה בכל אופן, היה פה שאחרי מלחמת ששת הימים, ארבעת של אדמה והניסים ונצרות. אוקיי. אז זה לא קשור לעיר, זה קשור לחבזיין עיר. אוקיי. עכשיו, בכל אופן היה, אני קראתי צפרים, היה להם מטוסים הרבה יותר טובים של ישראל, היה להם 600 מטוסים, לישראל היה רק 200 מטוסים, והיה להם מפלה מאוד גדולה, ובכל אופן הצד מרבי אמר שזה לא, אין בזה יד השם ואין בזה שום דבר. אוקיי. ורוב גדולי ישראל לא אמרו ככה.
אני לא מבין מה הרב רצה. הרב לא רצה, הרב היה לו קו אדום שאסור להתפעל, שה-X שם X על הציונים, אסור לתת להם שום גושפנקה. זה הראש שלו היה. אבל למעשה הוא הביא ראיות שזה היה בדרך הטבע. אבל נגיד שזה היה בדרך הטבע, גם הניסים של חנוכה בפורים גם היה בדרך הטבע, ועדיין אנחנו עושים שעשה ניסים לעושנו בשם המלכות. אז אני לא מבין בכלל מה שהוא רוצה. הוא רצה, היה לו את העניין לא לתת להם גושפנקה. אבל בכלל אני לא מבין מה הוא רוצה. למעשה הרבה גדולי ישראל אמרו שהיו ניסים, וגם אם זה היה בדרך הטבע, זה עדיין ניסים. וכל המושג הזה של הסתרא אחרא, אני לא יודע מה זה, אבל זה הרב מסתמך על מה שכתוב, כי צריך לדעת מה זה סתרא אחרא. אמר לי רב שיה רוזנברג לפני שהיה קנאי, הוא אומר לי, מה זה סתרא אחרא? יש חס ושלום שתי רשויות? הכל זה הקדוש ברוך הוא. יש דבר שזה בא בבחינת פנים, שזה נקרא קדושה, ויש דבר שזה בהשתלשלות, בדרך אחוריים, שזה נקרא סתרא אחרא. אבל בסופו של דבר הכל זה הקדוש ברוך הוא. אלא מאי, כתוב הרב מצטט, ועל זה אני אמרתי גם כי מה שכתוב, יש בפרשת וישב כתוב, ביקש יעקב לשב ושלווה, כן? אומר הקדוש ברוך הוא לא דיין לצדיקים אשר מתוקן להם לעולם הבא, אלא שמבקשים לשב ושלווה בעולם הזה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף, כן? אז במדרש, מי שמתבונן בשורש, במקור של רש"י, במדרש, לא כתוב אומר הקדוש ברוך הוא, כתוב אומר השטן. אז מה זאת אומרת? אז למה רש"י שינה ורש"י כן כתב אמר הקדוש ברוך הוא? כדי שלא לחשוב שיש שתי רשויות. נכון, שטן, אבל השטן לא יכול לעשות מה שבא לו. בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא צריך להחליט. אבל בסופו של דבר אין כזה דבר סתרחה. בוודאי יש משהו, אבל הסתרחה לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. הכל זה הקדוש ברוך הוא. אלא מה שהרב מסתמר אומר, כי יש דברים, כי מנסה מה שכתוב בתורה, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם, לדעת האישכם אוהבים את השם בכל לבבכם ובכל נפשכם, כן? ולא להתפעל אפילו אם בא נביא וחולם חלומות, אבל ברגע שמדבר נגד התורה, צריך לדעת לא אדמור, לא מקובל ולא נביא ולא בטיח ולא כלום. על זה הרב בונה שגם אם יש ניסים לא צריך להתפעל. אבל צריך לדעת, זה לא, אין אני לא חושב שלא מדבר. אבל אין אני נידון דומה לראיה. זכותו של הרב להגיד את זה, ואנחנו כלום. אנחנו כלום, כלום, כלום. אבל למעשה, אפשר להבין את דעת רוב גדולי ישראל שלא סברו ככה, כי למעשה במציאות אין אני נידון דומה לראיה, ואני אגיד לך למה. כי מה שכתוב בתורה, מה כתוב בתורה? בא איזה מישהו, נביא, כאילו מדבר בשם השם, ועושה ניסים בנפלאות, לא יודע... אני לא יודע מכאן הדודעה החדשה. אבל למעשה, מה המסר? המסר שצריך או לעבוד עבודה זרה, שזה אסור אפילו באופן חד פעמי, או לעקור מצווה מן התורה באופן קבוע, שזה אסור גם שם מצוות, כן? ואז אני אומר, אסור להתפעל וצריך להרוג, צריך להרוג אותו. והניסים בנפלאות, זה הסתרא אחרא, אבל בעצם זה אין עוד מלבדו, והשם עושה את זה, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם, כן? זה מה שכתוב בתורה. מה שאנחנו מדברים זה משהו אחר לגמרי, למה? כי נגיד, היה פה ניסים ונפלאות, אם אנחנו נדבר במלחמת השחרור, או שנדבר במלחמת ששת הימים, אז רגע אחד, מה המסר של הניסים האלה? לעבור לתורה? לא, בכלל לא. אף אחד לא אמר לנו לעבור לתורה. אלא מאי, אז מה הרב רוצה? הרב מתכוון להגיד, כי מבחינת הרב, עצם קיום המדינה זה מינות. בעצם שאתה חושב רק בראש שצריך את המדינה, זה כבר מינות, שזה יותר גרוע מעבודה זרה, ולכן אומר, נניח שהיה פה ניסים, הוא קודם כל אומר שלא היה ניסים. אבל נניח שהיה פה ניסים, אומר השם נתן לעשות את הניסים, כדי לראות אם אנחנו נתפס למינות. אבל זה הכל לשיטת הרבה, שעצם קיום המדינה לפני ביאת המשיח זה מינות. אבל יש בזה מחלוקת גדולה, וזה בכלל לא פשוט, ובכלל צריך לדעת שמינות האורגנלי, מה שיודעים בחז"ל, זה בכלל נוצרות. אתה יודע מזה? מינות האורגנלי זה נוצרות. לא חזה שהרבה לא ידע מזה, לא כי הוא לא ידע מזה, כי זה הגמרא לפני הצנזור, הרבה לא היה לו את הגמרא לפני הצנזור. לפני הרבה מצטט את הרש"י.
רש"י אומר בברכות, מה זה מינות? מינות זה אלה שמהפכין תמי תורה למדרש טעות ואליל. מבחינת הרב, כל דבר שזה סילוף בתורה זה נקרא מינות. ממילא, לשיטת הרב, שהמשיח צריך להתחיל ישר שלא כדרך הטבע, וזה לא הולך בשלבים, אז, ומי שמפרש אחרת זה מינות. אבל למעשה, קודם כל יש מלא חזלים ומלא שאומרים לא ככה, שכן צריך להתחיל ככה. וגם אם נגיד שזה טעות, וזה לא נכון, זה לא נקרא מינות, כי חסר ברש"י כמה מילים שהרב לא ידע, כי הרב מכיר את הגמרא אחרי הצנזור, היום ברוך השם אחשר דרה בניחותה, יצא הגמרא לפני הצנזור, חסר שם שלוש מילים, תלמידי ישו הנוצרי. ההופכים תעמי תורה למדרש תלות ואליל. זאת אומרת, גם לשיטת הרבה שזה טעות, וזה לא צריך להיות ככה, עדיין זה לא קשור למינות. אז זה לא שייך להגיד שהניסים היה כי מנסה השם לוקחת אתכם. כי למעשה אף אחד לא אומר לנו לעבור על התורה. וגם אם נחשוב שנייה שזה צודק, שצריך מדינה לפני ביאת המשיח, זה לא קשור למינות. ואין בזה שום עבירה. גם אם זה טעות, זה לא עבירה לחשוב כך. אבל בסדר, הקדוש ברוך הוא במערכת צריך הכל, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה הרבה שצועק ולא רואה אותה ממטר, למה? למה אני אגיד לך למה? מצד אחד, גם לשיטת הרב קוק והרבה צדיקים שצריך מדינה בשלב מסוים, נכון בסופו של דבר אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזולה מישראל, אבל בשלב מסוים היה צריך את זה, את השלטון הגרוע הזה של הערב רב, זה חלק מהחבל למשיח, אבל מה? גם, הרי צריך אבל גם מי שצועק. כי ברור שמכיוון שזה כוחות אטומה בסתרה אחרה, וכדי שלא ישתוללו יותר מדי, צריך אחד מי שצועק. ולכן נתנו את התפקיד הזה לרבי, שהרבי יצעק, ולא יראה אותם ממטר, ולא יראה בהם שום, לא יראה בהם שום חיובי, כי צריך אחד שלא ראה אותם ממטר, ורק צועק. ולמה נתנו את התפקיד הזה לרבי? כי כתוב בגמרא, הרשע שהשעה משחקת לו בעיה להתגרות בו. מי יכול? רק צדיק גמור. הרד העיד על עצמו שהם 18 דורות נוטרי הברית. אז הוא הצדיק הגמור שנתנו לו את התפקיד. נכון, זה צריך להיות, אבל צריך להיות אחד שצועק, וזה רק הרבי יכול לעשות את זה. ולכן, אלה ואלה דברי לקים חיים, ובמערכת צריך הכל. כן. אנחנו באמת נדבר קצת על יום השואה, וקצת על יום הזיכרון, וקצת על יום עצמאות. ונכון. הרב אמר שאם יש ניסים בארץ זה מה שמצליחים לחתן ילדים. כך אמר הרב, נכון? עכשיו בכל אופן, בכל אופן יש דבר אחד מאוד יפה, אין לי כוח לקום בפתיחה להיות עם עלה, ועלה, יש דבר מאוד יפה בחסידות, כמו שכל משולח שמגיע מארץ לקוידש, לא משנה מזה, טוב נשאר מרגע.
נכון, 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 נכון. וזה, ברוך השם, זה התחיל לנו הרבה בקיסנטנר, שאין הרבה רפס שהתחילו את זה. וברוך השם, אני רציתי לפתור בדיוק עם דברי ששמעתי בדיוק השבוע, כתוב כל המאפיל על פי דקטור, מעבירים לו על כל פשור. כן. אבל אפילו אם הוא מעביר על פי דה אחד, לא צריך להעביר על כל הפי דה. נכון. זה שהוא מעביר על פי דה אחד, אז הוא תשבור כולם שיתו, הוא מעביר אותו על כל פשור. כן, כי כתוב המעביר, המעביר על מדוי סוף, לא כתוב קול. אחרי זה כתוב מעביר ממני קול פשוט. נכון. יפה. אז אתה רואה שהקודש ברוך הוא נותן אפילו עכשיו, זה דברים שממש עניין את דיו אמן, שלפעמים רואים מישהו, שעושה למישהו עוול. אני בדיוק היום בבוקר ראיתי מישהו שמישהו עושה לשני עוול, ודברים כאלה. ואז אתה אומר לעצמך, בסדר, יש דברים שהוא ער לכם, אבל אני מכיר אותו בדברים אחרים, מה שאתה רואה לכם עליו. אבל הקודש ברוך הוא יש לו ראייה אחרת, הוא אומר אם הוא מעביר בבית אחד, אני לא אוהב איתו, אני מעביר איתו על כל פשוט. נכון, נכון. וזה דבר שבאמת צריכים מאוד להתחזק על העבירות עוד לחבר, או אם תפעת שאנחנו עכשיו בעניין של התפילת מוימר, שהגיעו למעמד הרסיני, שזה אחד הדברים שהם זכו בקבול הסטרנר, שהיה עם ישראל כדי שכות בלב לכל. נכון, נכון. הדבר היחידי שנשאר בעם ישראל, שזה כדי שכות בלב לכל, רואים מתי שמופש כדי שם בכלא, אז ממש כל החסיביות נתנו לעזור לו, גם סאצר, אפילו שהוא בכלל קשור לחב"ד, הוא היה מהתקנים הגדולים של חב"ד, וטעים, כולם עשו לו. וממש היום בואו קשה מתי שיהודי נקלע לצרה, יש היום מתכונים ורבנים שעובדים ושחורים לאנשים מבתי כלא ומוכלרים. כל הכבוד, כל הכבוד. שנמצאים בלי כל דבר, ואנחנו בדיוק נצא כבול הסאצר, יצאים להתחזק את העניינים של תלות החברו. אתה רואה? כל העניין של ספירת העומר, החנן ומתן תורה, זה תיקון המידות. זה תיקון המידות, ואתה רואה מתי השיגו את המטרה, ראש חודש סיוון, ביום הזה באו במדבר סיני, ואיחה שם ישראל, כאיש אחד בלב אחד, ואז ישר פסקה, אפילו מתן תורה עדיין לא היה, אבל כבר פסקה זו המתן, וכבר היה כמבואר בספרים, הקדושת לוי ואלשיך הקדוש, ביום הזה באו מדבר סיני, מתן תורה לא היה עדיין, אבל השגת התורה כן. כי כל הדבר תלוי בעניין של תיקון המידות, כי איש אחד בלב אחד. כי מתי שיש שלימות של התורה, יש איש עם ריבו אנשים לישראל, ואם הם באחדות, אז גם יש איש עם ריבו אותיות לתורה באחדות, זה הולך ביחד. קודש ברוך הוא, הרי אתה בישראל חדו. זה העניין, אני אומר, כתוב במתן תורה, משה רבנו קורא לזה ביום הקהל. מה זה ביום הקהל? יום של מתן תורה. לא, לא, יום של האחדות. יום שהצליחו לאחד את עם ישראל. התורה זה כבר תוצאה. אנחנו צריכים עם ישראל, עם קשה עורף, מאוד קשה, כל אחד בראש שלו, שיש עם ריבו שאין דעותם, אין דעותם, דומות זו לזו. לאחד את עם ישראל זה מאוד קשה. ביום אחרי העומר שהיה ביחד עם משה רבנו, וספרתם לכם, הגיעו, ומשה רבנו ראה אפילו שבב סיוון עדיין לא מספיק, הוא הוסיף יום אחד מדתו. בזיין סיוון הוא ראה, זה יום הקהל. או! עכשיו הצלחתי לאחד את כלל ישראל, זה רק הצדיק יכול לעשות את זה, עכשיו אפשר לתת את התורה. זאת אומרת, הייחודיות של זין סיוון זה לא התורה, התורה זה תוצאה. העבודה זה הקהל. ולכן זה עניין של שבועות. למה קוראים לזה חג השבועות? העניין זה שבועות, העבודה של ספירת העומר, תיקון המידות. אחרי זה ממי למתן תורה. ואני אגיד לך עוד יותר, אתה רואה במצב של בזמן הבית, אתה יודע שזה לא היה דווקא בבר סיוון. היה יכול לצאת מתן תורה ב-A סיוון, בבר סיוון, בזין סיוון. זה לא קשור לבר סיוון. היום שאין קידוש החודש, עשו את זה הילה לזקן בזה, כי בר סיוון זה היום המסוגל. זה אבל בעצם, בתורה זה לא קשור דווקא לבר סיוון. זה קשור לתיקון המידות. שבע שבועות לתקן את כל המידות, ואז אתה מגיע ליום הקהל, אפשר לאחד את כולם, שאף אחד לא חושב על עצמו, אז שייך תורה. העניין של התורה זה ממילא. מה שאנחנו צריכים זה עמידות. וזה גם כבית הכנסת. כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. אבל אנחנו לא קוראים לזה בית תפילה, בית הכנסת. מה זאת אומרת, איפה שאנשים מתאחדים, באים ולא חושבים על עצמם, חושבים על הקדוש ברוך הוא, וכולם באותם אינטרסים משותפים, בית הכנסת, השעה זה תוצאה, התורה בתפילה שיש שם זה תוצאה. העניין מה שצריך לעבוד אצלנו, לאחד אותנו, שכל אחד לא יחשוב על עצמו. אוקיי.
כן. אוקיי. אז המרשו אומר, הוא אומר, זה נכון שקיבלנו בזית בסיבות, אוקיי. אבל מתי שהיהודים עבדו על עצמם, את המיחור הכי חזק שהיו בסולם אחד עם השני, זה היה בבוב בסיבות. ולא מתקלים על התוצאה, מתקלים על העבודת השעה. נכון. כי יש פה שני דברים, יש זמן מתן תורסנו ויש זמן קבול הסתר. המתן תורסנו זה באמת היה, אנחנו אומרים זמן מתן תורסנו בבוב סיב. כי זאת אומרת למה, הרי זה באמת היה בזין סיבי. אבל העניין, הקדוש ברוך הוא מצידו היה מוכן לתת כבר את זה. העניין הוא ככה, מה זה יון השיש? אני הסברתי ככה, יש הסתירה הרי, מה שרשי מביא את הקושיה. פה אתה אומר יום השישי ויחולו, תוך כדי אתה סותר את עצמך ואתה אומר ויחל לקים ביום השביעי, איך זה מסתדר, כן? אז רשי אומר שני פירושים, אתה זוכר מה שרשי אומר? לא. רשי אומר פירוש אחד שבוס עבודום, אומר הפשימי ביחוי, בוס עבודום שאינו יודע איתו ברגוע, אז צורך לא יוסיף מחויל על הקודש. אבל הקדוש ברוך הוא גם שמקיים את התורה, אבל את ההלכה הזאת של תוספת שבת הוא לא צריך להוסיף כי זה לא שייך אצלו. העניין של תוספת שבת מכיוון שאפשר להתבלבל, שזה לא שייך אצל הקדוש ברוך הוא. ולכן הוא לא עשה תוספת שבת, ונראה ונכנס כחוט השערה, ונראה כאילו באמת יום השישי ויחולו. היה נראה כאילו ויחל אלוקים ביום השביעי. אז אני הסברתי ברש"י, שזה רואים בזה העניין, כמה חזק העניין של מר עזיין. אפילו שבאמת יום השישי ויחולו, מכיוון שהיה נראה ויחל ביום השביעי, כותב את התורה פסוק, מה שבאמת זה לא ככה. אבל, דרך אגב, אני אגיד על זה עוד משהו. רב שמעון בר מנחם אומר בסדיר של שבת, שלמה הוא אומר ככה, שמה העניין של תוספת שבת? באמת, ביום טוב זה לא ברור שצריך להוסיף, אבל בשבת זה ברור שצריך להוסיף, למה? אומר, היום טוב, אנחנו עושים את היום טוב, ומילא לא צריך להוסיף. השבת השם עושה, אבל רוצה הקדוש ברוך הוא לזה כסס ישראל, שגם אנחנו יהיה לנו חלק בעניין, לכן כיבדו אותנו במצווה של תוספת שבת, שגם אנחנו נעשה משהו. ולפי זה מובן מאוד, למה אצל הקדוש ברוך הוא לא שייך תוספת שבת? כי הוא עושה את עצם השבת, אתה מבין? אז זה דבר אחד. עוד דבר אומר רש"י, עוד פירוש, אומר רש"י, כי היה הכל, מה היה חסר? מנוחה. העניין של מנוחה הוא ברא בשבת. אז באמת יום השישי ויחולו באופן כללי, אבל היה חסר מנוחה, ואחר לקים יום השביעי, שאז הוא ברא את המנוחה. אבל לגבי בנחזור לענייננו, מה שקשור לשביעס, אמרתי דבר פשוט. הרי זה יום מעריכתה. לא, יום השישי, מה אומר רש"י, מביא מחז"ל, יום השישי באי הידוע, הקדוש ברוך עשה תנאי עם העולם, הכל טוב ויפה, אבל הכל תלוי בבב סיבה. אם עם ישראל יקבלו את התורה ממותר, ואם לא, מחזיר את הכל לטוב ובו. אז יום השישי זה התנאי. אבל במציאות, אם אנחנו לומדים כרב יויסי, שבמציאות זה היה בזיין סיבן, אז היה ויחל הולקים ביום השביעי, ולא ביום השישי. אז למה באמת, אני רק רוצה לסיים את זה. אז למה באמת, אנחנו לא חוגגים כמו שכולם שואלים את הזין סיב? כי הזין סיב זה היה חד פעמי שהיה מתנתור בזין סיב. אבל בגדול, הבוב סיב זה השם קבע את זה בתחילת הבריאה, שכל שנה בבוב סיב זה מתנתור. עכשיו, היה שנה אחת שהיה איזה עניין של משה רבנו שלא יוסיף מוישה. אבל בוב סיב זה השנה שזה קבוע מאז תחילת העולם, זה הזמן של מתנתור. אוקיי. נו. לא, בטח היינו אומרים, בטח היינו אומרים תיקון לשביעס, בטח. לא לומדים חורש. מה פתאום, אצל החסידים אין דבר כזה. אתה יודע, מישהו נכנס לבית הכנסת. כן, כי יש על זה יצר הרע, אבל זה תיקון גדול של הרי הקדוש. זה תיקון גדול. בכל עולם החסידות נוהגים להגיד רק תיקון, לא לומדים חורש. לא, לא, ויש, אומרים בדיחה שמי שנכנס לחנות, והוא רוצה תיקן לשביעי של גר, אז הוא נתן לו קריש משלמיתה.
רב ידלה זכרונו לברכה, רב ידלה, הרי הוא אמר ככה, הוא אמר, הרי מה העניין של תיקני לשביעי? זה כל מיני עניינים. הוא אמר, הפשט, הוא אומר, הפשט, למה יש העניין שלא ישנים בליל שבת? הוא אומר, מכיוון יום של מתן תורה, לא מספיק ללמוד ביום, צריך ללמוד גם בלילה. אבל אומר, להפוך את היוצרות, ללמוד בלילה ולישון ביום, אז לא עשינו כלום. דבר ראשון, לומדים ביום. אם אתה מסוגל, תלמד גם בלילה. אז הוא באמת הקפיד מאוד בשבועות לא ללכת לישון ביום. ולעת זקנותו, שכבר לא יכל לעמוד בזה, אז ישן בלילה רגיל ולמד ביום. אמר, דבר ראשון זה ביום. אלה שופכים את היוצרות, עושים תיקון חצות וזה, וישנים ביום. לא עשית כלום. דבר, כל הדבר הזה בגדר הוספה. להפוך את היוצרות, למה אתה אוי בית השם, אוי בית השם, יש כל מיני חבר'ה בברס, אוי בית השם, שקם חצות ויושם ביום. העניין זה הכל שווה אם זה הוספה. דבר ראשון זה היום. אם אתה מסוגל להוסיף, תוסיף. ורבי דלה דרך אגב היה אומר, שהוא הקפיד יותר בליל הסדר. אמר, בשבועות זה לא הלכה. בליל הסדר זה הלכה עד שתחטפי נשינה. אם במקרה אתה לא עייף, אסור לך לפי הלכה ללכת לישון. רבי דלה מאוד הקפיד על זה. שמה? כתוב אשר קומתו ולא יהיה. נו. אשר קומתו ולא יהיה. אז כל מבטח חגיגה אומרת שזה נאמר אשר קומתו, בן אדם שמכבט את עצמו על דברי תוירת. כן, כן. כן. הוא לא עושה מהפייר איתי, הוא מכבט עצמו מתוך שינה. כן. ושבור הוא מגל אלו יסוד לעולם הבא. מגל אלו סוד לעולם הבא? כן. אוקיי. מגל אלו סוד לעולם הבא. אני אמרתי... אוקיי. שנה שעברה נכנסתי לבית הכנסת, ואני רואה אנשים ישנים בליל שבועות. אז התחדשתי חידוש, אמרתי להם ככה, תשמעו, כתוב בחז"ל, ממה עמי הארץ יקום בתחיית המתים, מהאלה שהתלמידי חכמים שנרדמים על הגמרא, יוצא להם רוק. הקדוש ברוך הוא לוקח את הרוק הזה, כתוב בחז"ל, אתה מכיר את זה. הוא לוקח את הרוק הזה ועושה מזה טל של תחייה, ומחיה את עמי הארץ. אז אני אמרתי, חסר טל של תחייה. ולכן בליל שבועות כולם נרדמים על הגמרא כדי שיהיה תם חייה לעמי הארץ. טוב, אז נהיה בקשר בעזרת השם כל הישועות, כל טוב.